והגעתי לפארק השם. טוב, אנחנו בעולם של הארי פוטר. איזה יופי. 75 דקות המתנה. טוב. כן, כמו שחשבתי, זה הרכבת הרים. לא תודה, לא בשבילי. טוב, איזה יופי. יש את המתקן השני שאני כן רוצה. פה הרייד השני, עתירה. איזה יופי. תקשיבו, לראות זה בסרטונים ולראות את זה באמת, זה שונה לגמרי. 10 דקות? איך הגיוני שזה 10 דקות? טוב. אכפת לי? 10 דקות זה מצוין. איזה יופי. טוב, ניפגש בהמשך.